להישאר מאמין בשואה זה היה נס גלוי. אחרי השואה, מי שעבר את השואה, להישאר מאמין ודבק בקדוש ברוך הוא, אם זה קרה שהוא המשיך להאמין והמשיך להיות דבק, זה היה נס גלוי. בשואה היו מראות שאני לא רוצה לדמיין לכם איזה מראות זוועה היו שם. מי שקצת קרא ספרים, מי שקצת למד על על התקופה הזאת של מלחמת עולם השנייה של גרמניה הנאצית, יודע שזה היה מראות שאי אפשר לשכוח אותם. והיה יהודי אחד שלא ויתר על הקדוש ברוך הוא. היה יהודי אחד שהיה דבק בקדוש ברוך הוא. ויום אחד הוא יושב עם אבא, עם סבא שלו, הנכד שלו יושב עם הסבא הזה, והנכד אומר לו, אותו יהודי שהיה דבק בקדוש ברוך הוא אחרי השעה, ואומר לו, סבא, אומר לו, מה? אומר לו, תגיד לי, הרבה יהודי אשכנז שיצאו מהשואה, באו לפה, לארץ, עלו לאמריקה, ויצאו כופרים, כפרו בכל התורה, מחקו את השם, אין שם השם בפיהם, אין דבר כזה אצלהם אלוקים. הם לא יודעים שבתוך ההסתרה, שבתוך ההסתרה, אפילו שם נמצא הקדוש ברוך הוא. מחקו אותו. הזוועות שהם ראו, גרמו לו, לכל יהודי כמעט, לא להאמין יותר. איך אתה נשארת כזה דבוק? אמר לו, תראה צדיק שלי נכד. אומר לו, מי שראה פעם אחת צדיקי אמת בחיים, אפילו פעם אחת יצא לך, יצא לך להיות אצל צדיק אמת. צדיק אמיתי, צדיק באמת, שבאמת, באמת, באמת עובד השם. פעם אחת, אומר הרב הקדוש מבריסק, אומר הסבא מכלם, אומר דו לכם, אם פעם אחת יצא לכם להיות אצל צדיק אמת, הפעם אחת הזאת תשפיע עליכם כל החיים. הברכה שתקבלו, המראה שראיתם, התחושה שהרגשתם, ישפיע עליכם לשארית כל החיים. אמר לו, כן, סבא, מה זה קשור לשאלה שאלתי, איך עברת את השואה? אמר לו, תראה, פעם בליל הסדר הייתי אצל צדיק קודש קודשים, שרף השם, הרב יששכר דוב מבלז. זה היה קודש קודשים. אמר לו, נו, סבא, והיית שם בליל הסדר? אמר לו, הייתי צדיק שלי. אומר, נו, ואיך זה קשור לשאלה שאלתי? אמר לו, תראה, שהייתי שם בליל הסדר, אז הרב הצדיק, הרב מבלז, הרב דוב, ישב לידו הבן שלו, שהוא בכלל השתבח שמו לעד, הוא בכלל שרף השם. אמר לו, מי זה היה? אומר לו, רבי אהרון הבן שלו, שהוא בכלל קודש קודשים, רבי אהרון מבלז. אמר לו, נו, סבא, מה זה קשור לשאלה ששאלתי? אומר לו, זהו, שהגיע הרגע שצריך לפנות את הקערה מהשולחן, הרי למה מפנים בפסח את הקערה מהשולחן? כדי שהילדים ישאלו, מה נשתנה הלילה הזה? הרי אנחנו לא מפנים קערה מהשולחן, למה מפנים עכשיו צלחות מהשולחן? כדי שאלה שאל, אבא, מה קרה? מה השתנה עכשיו? למה מפנים? עד שילד לא שואל מה נשתנה, צריך לעשות הכל שהוא ישאל. ברגע שהוא שואל, אפשר להשתבח שמו להחזיר להמשיך. כן? ללמד את זה אולי בהמשך החודש, לקראת פסח. אומר, נו, סבא, ואיך זה קשור למה שאלתי? אומר לו, זהו, שהרב הקדוש, הרב דוב יששכר מבלז, הזיז את הקערה, סילק אותה מהשולחן. אז עדיין הבן שלו, רבי אהרון, שהיה קטן, היה עוד קטן, היה הרלה, היה אהרון, הוא לא שאל. אומר, נו, לא שאל, ומה אז? ואם הוא לא שאל, מה נשתנה? אי אפשר להמשיך. אז מה עשה? אז הוא אומר, אז הרב האבא אמר, טוב, תזיזו גם את הצלחות מהשולחן. כל הצלחות הזו מהשולחן. אמרו לו, למה? הוא אומר, הילד עדיין לא שאל, עדיין לא שאל, מה נשתנה? טוב, הזיזו את הצלחות מהשולחן. אמר האבא, אני לא רואה שהוא שואל הילד, אז מה עושים? אמר, תזיזו גם את הסכום ואת כל הדברים שיש בשולחן, תזיזו את השולחן. הזיזו הכל, רבי אהרון מסתכל ויושב ומחייך. הילד שלי לא שואל מה נשתנה הלילה הזה? אי אפשר להמשיך. מה עושים? קפלו את השולחן. קפלו את השולחן? כן. למה? הוא לא שאל מה נשתנה. קפלו את השולחן! קפלו את השולחן! טוב, הנכד אומר לסבא, סבא, מה שאלתי אותך? מה אתה עונה לי? אומר, מה שאלת אותי? איך נשארת לא כופר אחרי השואה? אתה מספר לי סיפורים על הרבי מבלז והבן שלו? אומר לו, רגע, לא סיימתי! כן, אבל מה זה צדיק? מה זה קשור לצדיק שם? אמר לו, שנייה, הנכד האהוב שלי, אני ראתם מדור הזה, אין לכם סבלנות. שמע!
אמר לו, אחרי שסילק את הכל, ראה שהבן שלו רבי אהרון שהיה קטן, לא שואל מה נשתנה הלילה הזה. אמר להם, חבר'ה, הולכים לישון. לישון, לישון, לישון. לעשות קריאת שמע, לעשות שמע על המיטה, שקרא שיעד שם, לירדם, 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 יאללה, מספיק, הילד הזה לא שואל, אי אפשר להמשיך את פסח. אי אפשר להמשיך את הגל, אי אפשר, אפשר לישון. ואז היה איזה רגע אחד, שהרב הצדיק, הרב דוב יששכר מבלספלד, את הבן שלו, אהרון, אהרון, רבי אהרון של אבא, כן אבא, לא, לא, תראה, ראית מה קורה פה עכשיו? ראיתי אבא. לא, לא, ראית שפינו את הקערה? לא, ראיתי אבא. ואת הצלחות, כן. ואת הסכום, כן, ואת הסלטים, ואת האוכל, ואת המפה, ואת השולחן, ראית שהכל התקפל? הוא אומר לו, כן אבא, ראיתי, מחייך, אומר לו, תגידי, מה אתה מחייך? אתה לא רואה שהיה פה שינוי? הוא התחיל לרמוז לו, אתה לא רואה שמשהו פה השתנה? משהו חסר? אומר לו, נו, נו, ו... אומר לו, אתה לא שמת לב שמשהו פה לא כסדרן? אומר לו, נו, ו... אומר לו, אז למה אתה לא שואל? אז אומר לו, אבא, תראה מה זה, רבי אהרון שהיה קטן. אומר לו, אבא, מה זה מכובד שאני אשאל את אבא מה הוא עושה? הרי כל מה שאבא עושה, עושה טוב, נכון ולטובה. אני יכול לשאול את אבא שלי למה הוא עשה את זה? אני יכול לשאול אותך, אבא, למה סילקת? למה פינית? למה אהבת? למה הלכת? למה נעלמת? אני יכול לשאול אותך, אבא, זה הרי חוצפה. אומר אותו סבא לנכד, הספיק לי הפעם הזאת וליוותה אותי הפעם הזאת כל שארית חיי, לדעת שלא משנה מה אבא עושה, הוא יודע מה הוא עושה. לא משנה את מי הוא מפנה ומתי הוא מסתלק ואם הוא נעלם ולאן הוא הלך, הוא יודע למה הוא עושה. כי אין דבר כזה שהוא עושה סתם, אין דבר כזה לחינם. כל מה שהוא עושה הוא לטובה עושה. מאותו יום הוא אומר לו, שהייתי אצל הצדיק הזה, הרגע הזה, המומנט הזה, נזכר לי וחקוק לי לנצח. מאותו יום, אין לי שאלות על הקדוש ברוך הוא. כי המשפט הזה, שרבי אהרון מבלז שואל את אבא שלו, רבי דוב יששכר מבלז אומר לו, אבא, אני יכול לא לחייך, אני יכול לשאול שאלות. בן שואל את אבא שאלות, בן סומך על אבא שכל מה שהוא עושה זה נכון. כל מה שהקדוש ברוך הוא פועל זה לטובה. גם אם נראה שלפעמים הקדוש ברוך הוא מסתלק, גם אם נראה שלפעמים הקדוש ברוך הוא לא כאן, ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה נמצא השם יתברך.